צ'צ'ליץ', יפה. רק כמה חיפה לוחצת גבוה, צ'צ'ליץ' בעומק המגרש של אשדוד. גולסה עושה את הסיבוב ובועט פנימה! איזה יופי של שער, אייל גולסה! קבי חיפה סוף סוף משיגה את היתרון שכל כך מגיע לה. היה שווה לחכות לביצוע האישי היפה הזה של גולסה, שאגב כבש את שער הבכורה שלו כאן באצטדיון הזה לפני 4 שנים. איזה יופי של ביצוע, עוצר, מסתובב, בועט, 1-0. אז גולסה אוהב את המגרש הזה, אוהב כאן את השער הצפוני, כי זה בדיוק השער שהוא כבש את השער שדיברת עליו, שער הבכורה שלו, גם זה היה שער יפה, וכאן סיבוב מצוין, הוא מסתובב על ראש ששומר עליו, וברגל שמאל, לפינה רחוקה, שום סיכוי למרציאנו.